שום טרי, הנגיעות שלו בדרך כלל זה כמו בירקות עלים, בגלל שיש לו עלים שחותכים אותם, אבל הטריפסים, זחלי טריפס אוהבים להתחבות, הם מתחבים בתוכו, יכול להיות גם עקריות. לקחתי את זה, הוצאתי אותו, פירקתי אותו, את השיניים, ככה אנחנו מפרקים את השיניים אחד אחד, אסור להשתמש בשום הזה שהוא שלם. עכשיו אני אראה לכם עליו זחלי טריפס. שקשה לזהות אותם. אני אראה לכם את זה רגע דקה אחת בהגדלה. אקח את הזכוכית מגדלת. כאן אנחנו רואים את הפס הצהוב הזה. זה החל טריפס ליד הכתם השחור. אני אגדיל את זה יותר, רק שנייה. אנחנו רואים את הזחל טריפס בהגדלה, רואים אותו שהוא זז. ואיפה הוא עומד? הוא עומד בקטע של השורש. ממש הוא הגיע עד לתחתית פה, זאת אומרת שאם אני אעשה פה עוד בדיקות, אני אמצא. בוא נראה אותו רגע בגודל ללא זכוכית מגדלת, אני אנסה להגדיל את זה במסך. רואים את הפס. את הפס, מעל הפס השחור יש פס צהב אב כזה. זה הזחל טריפס. פה אנחנו רואים עכשיו במרכז עוד זחל טריפס. לכיוון הבוץ פה. ננסה להראות אותו קצת עם... נראה אותו עכשיו רגע בהגדלה. לכן מה שבעצם אנחנו עושים אחרי שאנחנו מפרידים את השיניים, אנחנו פשוט רואים אם השום סגור מלמעלה, פשוט מורידים את הקליפה הראשונה כמו שאני אוריד. ככה אנחנו מורידים קליפה ראשונה אחרי שהורדנו את הקטע של השורש ממש לחלוטין, ופשוט שוטפים חזק עם שפשוף של היד.